עבודה מאומצת של סוכנויות הביטחון בארצות הברית מנעה פיגוע גדול במרכז חב"ד העולמי. הפיגוע היה מיועד לציין את טבח 7 באוקטובר, וזה מזל שזה נמנע בתחכום ובערנות. מוושינגטון מצטרף אלינו נתן גוטמן. שלום נתן. שלום איילה, כן, מדובר בהצלחה של הרשויות שהצליחו לעצור את הפיגוע הזה, או את ניסיון הפיגוע הזה מבעוד מועד. מדברים פה על אזרח פקיסטני שהתגורר בקנדה, אדם בשם מוחמד חאן, שחשב שהוא הולך לבצע פיגוע בסמוך ליום השנה להתקפות השבעה באוקטובר. הוא בחר בניו יורק כי הוא חשב שיש שם הרבה יהודים, ואף חשב ששם יהיה מקום קל לפגוע בהם. וניסה לגייס אנשים בשטח כדי לסייע לו, כדי לפגוש אותו במקום, כדי לרכוש נשק עבורו. מה שהוא לא ידע זה שהוא נמצא במעקב, והאנשים האלה שהוא מתקשר איתם, ואף כותב להם הודעות טקסט מאוד מפורשות, כמו אני חושב שנוכל להרוג שם הרבה יהודים, וזה יהיה קל לעשות את זה, וזה יהיה אחד הפיגועים הכי גדולים. האנשים האלה היו כמובן סוכנים של ה-FBI, כך שכל העניין הזה היה תחת מעקב, ובאמת בשבוע שעבר, כאשר הוא התכוון לעבור את הגבול מקנדה לארצות הברית, הרשויות הקנדיות עצרו אותו, הוא עצור כרגע, ממתין למשפט שם, ויש כתב אישום שלו על סיוע לארגון טרור בארצות הברית, הוא ודאי יוסגר לארצות הברית בהמשך. לא ברור אם הוא היה חבר בארגון דאש, או עשה את זה רק כדי להזדהות עם דאש, גם לא ידעו אם הייתה כאן איזושהי הכוונה של הארגון, או שהוא פעל לבד. בגלל שהאירוע הזה סוכל בשלב כל כך מוקדם, אנחנו לא יודעים עד כמה הוא היה טרוריסט רציני, או איזשהו וונאבי טרוריסט, מישהו ששואף לעשות דברים כאלה, בכל מקרה הפיגוע. העיקר שהוא נכשל, מה זה חשוב מה הוא היה, העיקר שהוא נכשל ולא ביצע את זממו. תודה רבה לך, נתן גוטמן. מילה אחת, 7 באוקטובר, יום שנכנס בגאון לקלנדר של איסלאמיסטים במזרח התיכון ובעולם, צריך לקחת בחשבון שהקלות הבלתי נסבלת שאנשים עושים את הדברים האלה, תלך ותגבר. זה הופך להיות אחד האירועים היותר בעייתיים שיש כאן.